¡Ay, qué hermoso! Mamá, sí. No. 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 Okay, Dori. Action. No. No. יום השישי ויחלו השם בארץ וכל צבאם, ויוכל אלוהים ביום השישי השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. דברים מרנן. אמן. ברוך אתה אלוהים ולכל דורת גפן. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, ורצה בנו בשבת קודשו, באהבה וברצון, ותפנו זכרו במעשה בראשית, תפילה ולקרוא קודש, זכר צאן מצרים, ושבת קודשך באהבה וברצון ותפנו. ברוך אתה אדוני וקדש שבת. אמן. אמן. בתפילת ידיים אפשר לעשות סקיפינג. עשינו כבר. תודה,